בוקר טוב, מה שלומכם? אנחנו נפגשים לתקשור השבועי של תואר, יום שישי היום, וכמדי שבוע אני מעלה את הסרטון הזה שבו תואר, שהם קבוצת הישויות שאני מתקשר, מוסרים כמה מילים ומדברים על מה קורה איתנו ומה אנחנו עוברים בימים האלה. לפני שאני אתחיל, אני אספר ואזכיר למי שאולי כבר יודע, שמחר מוצאי שבת, ה-30 לשישי, אני מקיים בתל אביב את המפגש המשותף החודשי עם ורדה, המורה הרוחנית שלי. זה מפגש משולב של תקשורים של תואר ושיחה עם ורדה, ואנחנו הולכים לדבר מחר על רגשות והגשמה עצמית. ובעצם איך אנחנו יכולים להגשים את עצמנו בעולם, את הכישרונות שלנו, את החלומות שלנו, את הרצונות שלנו, מה עוצר אותנו בעולם הפנימי שלנו, בעולם הרגשי שלנו, אילו אמונות, אילו רגשות, ובגישה שלנו לדברים. אז אנחנו הולכים לדבר על זה מכל מיני כיוונים, עם תואר יביאו את הנקודת מבט שלהם, ורדה תחבר את זה לאדמה. זהו, נשמח לראות אתכם. זה בתל אביב, 7:30 בדיזינגוף סנטר, יש לינק בתגובות לכל הפרטים, ולמי שרוצה להגיע, אפשרות לקנות כרטיס מראש במחיר יותר נמוך מהמחיר במקום. זהו. עכשיו, תקשו. אנחנו ניפגש אחר כך. אם כך שלום, אם כך אנו מתחילים מפגש נוסף בדרך זו באמצעי זה לומר מספר מילים ביחס למי שאתם הופכים להיות. אנו מבקשים פעם נוספת במסר זה לדבר על הפחד שלכם. אנו מבקשים לדבר על החשיבות שבלהרגיש אותו. משום שבני אדם מפחדים מדברים שונים. והפחד לעתים עולה בעוצמה רבה ולעתים בעוצמה יותר נמוכה. אבל אתם לרוב מפחדים ממנו ומנסים להימנע ממנו. מנסים להיות חזקים ולא להפגין חולשה. והמאמץ הזה להיות חזקים הוא זה שמחליש אתכם ואינו מאפשר לכם להתמודד עם הדברים כפי שאתם יכולים להתמודד איתם. ובכך שאתם רואים ברגשות שלכם כבעיה, אתם יוצרים בעיות שאינכם מודעים להן, או לפחות אינכם מודעים לקשר בינן לבין היחס הזה שלכם לעצמכם. מחלות אוטואימוניות מבוססות ונוצרות מתוך מערכת יחסים פנימית זו, שבה האדם רואה בעצמו כבעיה שיש לתקוף אותה ולשנות אותה כדי להיות מי שהוא חושב שהוא צריך להיות. והפחד הוא ללא ספק אחד ההיבטים במכלול של מי שאתם, שאתם נוהגים לתקוף ולשנות בצורות מגוונות ורבות. אז מה שאנו מבקשים ומציעים במסר זה, בזמן זה, הוא לשים לב לכך כאשר אתם מפחדים ולתת מקום לפחד. להרשות לעצמכם לפחד, גם אם זה גובה מכם מחיר כזה או אחר, גם אם אתם אינכם יכולים להיות במיטבכם כפי שאתם חושבים שאתם צריכים להיות, או אולי כפי שהייתם. אבל חשוב להבין שהמחיר שאתם משלמים באופן זמני על כך שאתם מפחדים, הוא קטן לאין שיעור מהמחיר שאתם תשלמו אם תמשיכו להתנגד לפחד, ותמשיכו לראות בעצמכם כבעיה. חשוב עד מאוד לתת יד למקום המפחד. חשוב עד מאוד להיות בעדינות עם עצמכם. אין זה פשוט להיות בני אדם בתוך גוף. אין זה פשוט להצטמצם באופן הזה, לשכוח באופן הזה
את מי שאתם באמת. השכחה היא המצע שעליו הפחד גדל. וכדאי להיות עם העדינים עם עצמכם בדרך, ולא לדרוש מעצמכם להיות מי שאין סיבה שתהיו, מי שאי אפשר באמת להיות. אז אלו הם הדברים שלנו לפעם זו. שמחנו. אם כך, שלום. זה קטע, זה פשוט קטע שהם בחרו לדבר על זה, כי יש קבוצת פייסבוק שאני מנהל או מפעיל, לא יודע איך להגדיר את זה, שנקראת תקשור עם העולם שבפנים, תואר ושחר. אתם יכולים לחפש את זה בפייסבוק ולמצוא מאוד בקלות. וזו קבוצה של האנשים שרוצים ללמוד לתקשר עם עצמם, עם הרגשות שלהם ועם העולמות הנסתרים. ובימי שישי, בסופי שבוע, אנחנו עושים בקבוצה תרגול תקשור משותף. אני מעלה בשישי בבוקר שאלה לקבוצה. ובמהלך הסוף שבוע, מי שרוצה, מוצא לעצמו זמן להתחבר למדריכים שלו ולבקש מהם תשובה. ובמוצאי שבת אנחנו נפגשים במרחב המרחב של הקבוצה שוב, ואנחנו משתפים כל אחד במסר שהוא קיבל. והשאלה שאני מעלה היום בקבוצה היא, מה התפקיד של הפחד בחיים שלנו? זה היה ככה, בימים האחרונים השאלה הזו מלווה אותי, ואמרתי, זאת תהיה השאלה. ואז הנה באים תואר היום בשישי בבוקר, ומדברים על זה גם מן עוד נקודת מבט. אז אני צוחק גם על החיבור שלי אליהם, הוא כנראה לא מפתיע, אבל גם כנראה שזה באמת מאוד חשוב לחזור להסתכל על הפחד מחדש. אני חושב שפחד הוא אחד המורים הגדולים שלנו, אבל אני אדבר על זה בהזדמנות בפורמט אחר קצת. אז זהו, אז אני אשמח לפגוש אתכם במוצאי שבת ב-30/6, כלומר מחר, במפגש המשותף עם ורדה. אם אתם רוצים תקשור פרטי מתואר, זה אפשרי בהחלט. תכתבו לי באופן פרטי, אני אשלח לכם את כל המידע. וזהו, שיהיה לנו סוף שבוע טוב, שנהיה עדינים עם עצמנו בהחלט. ביי ביי.